ربي موشي بصري فمي مدلكين فمي مدلكين بمقام نوا كل ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ נצר מנתיים עשתי ידיי להתפאר במה מדליקין ובמה אין מדליקין אין מדליקין לא בלחש ולא בחוסן ולא בחלך, ולא בפתילת העידן, ולא בפתילת המדבר, ולא בלונקה שעל פני המים, לא בזפת, ולא בשעבה, ולא בשמן חיק, ולא בשמן, ולא בשמן שרפה, ולא בעלייה, ולא בחלב. נחום עמדי אומר, מדליקין בחלב מבושל, והחכמים אומרים, אחד מבושל ואחד שלא מבושל אין מדליקין בו אין מדליקין בשמן שרפה ביום טוב רבי ישמעאל אומר אין מדליקין ביתרן מפני כבוד השבת והחכמים מתירים מכל השמנים בשמן שומשומין, בשמן אגוזים, בשמן צנונות, בשמן דגים, בשמן בקועות, ביתרן ובנפט. רבי טרפון אומר, אין מדליקין אלא בשמן זית בלבד. כל היוצא מן העצם מדליקין בו אל הפשתן וכל היוצא מן העץ אינו מתמת ומת עולים אל הפשתן ותילת הבגד שקיפלה ולא יבבה רבי אליעזר אומר תמה היא ואין מדליקין בה רבי עקיבא אומר תאורה מדליקין בה לא ינקוב אדם שעופרת של בצב ימלן השמן ויתנן על פי הנר בשביל שאתם מנתם את אפילו של חרס ורד ביהודה מתיר אבל אם חמברה היוצא מתחילה מותר מפרש שהוא כלי אחד לא אין מלא אדם כערה שמן ויתננה בצד הנר ויתן ראשה בתלילה ודוחה בשביל שתן שואבת ורבי יהודה מתיר אחבד הנר ושומץ ירא מפני גויים מלסטים מפני רוח רב וחולי שישן פטור כחסה לנר כחסה לשמן כחסה לבטלה חייו ורבי יוסף אותו מכולן, חוץ מרבית אלה, מפני שהוא עושה בחם. על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שלוש זהירות בנידה ובחלה, ובהדלקת הנר
שלושה דברים צריך אדם למר בדור ערב שבת עם חשיכה. הסרתן, הערבתן, הדליקו את הנר, ספק חשיכה, ספק אין החשיכה, אין מעשרים את הוודאי, ואין מטבילים את הכלים, ואין מדליקים את הנרות, אבל מעשרים את הדמי ומערבים וטומנים את החמין. אמר בן עזר, אמר בן חנינה, תלמידי החכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר בכל ברייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך. אל תקרי בנייך אלא בונייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, למען אחי ורעי אדברה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. קדיש